שבזכות שיר השירים אשר קראנו ולמדנו, שהוא קודש קודשים, שתהה שעה זו שעת החמים. אמן. שעת הקשבה. אמן. שעת הזנה. אמן. וניקחה ותעננו, נעתירך ועותר לנו, ותהיה עם לבבנו ועם רפינו ועם מחשבותינו. ואם ידענו בין מעמדנו, ותשלח ברכה, הצלחה והרווחה, לכל מעשי ידינו, ומאפר מניינו תקימנו, ומאשפוד עלותינו, תרוממנו, ותשיב שכינתך לעיר קודשך, במהרה בימינו. נביאים שלנו, אל תוך השבת ואל תוך הקדושה ואל תוך היחד.
וזאת גם שבת שהיא שבת אחרי שבועות, שבה קיבלנו אורייתא, וגם שבת שאחרי מצעד הגאווה שקיבלנו עוד אורייתא, וזאת שבת חשובה, והיא גם שבת פרשת בהעלותך, שפשוט מזמינה אותנו לעלות, להתעלות. בשבת הזאת, אחרי כל המתנות שקיבלנו, ועם כל האנשים הנפלאים שמגיעים ומגיעות לשבת יחד, חשבתי על פסוק מתהילים מזמור נון בתהילים, ששם נאמר מזמור לאסף. אל אלוהים אדוני דיבר ויקרא ארץ ממזרח שמש עד מבוא. וחכמים אומרים, מה המזמור? מה אתם מתרגשים כל כך? מה קרה? ורבי משה אלשיך עונה ואומר, השמש יצאה לעולם. ורציתי לומר שקיץ הגיע לעולם. וקיץ זה כמו אמבטיה גדולה של שמש. אולי קצת יותר מדי שמש. שבוע פעם היה קפוא, עכשיו חם נורא, זה לא ברור. לא הצלחנו למצוא עדיין איזון. אבל אני רוצה לומר שטוב שהשמש יוצאת לעולם. היא גם יכולה להחליט לא לצאת. ואנחנו אחראים על זה שהשמש תגיע לעולם. ושהעולם ידע לעשות ממנה אור, וטוב, ואיזון. אנחנו אחראים על השמש, והיא אחראית עלינו. ולא רק על השמש, גם על האור של הכוכבים, על האור של הלבנה. וטוב שיש אור בעולם, כל מיני סוגים. אז בשבת הזאת, אחרי שחגגנו שמש של תורה, ושמש של אדם, אני רוצה לומר תודה לשמש, פשוט לשמש עצמה. ולכוכבים, ולירח, ולטבע, שמאיר לנו את פניו. כמה זה לא מובן מאליו. אז ניקח כמה דקות, מזמור לאסף. להניח רגליים, אדמת ירושלים, אדמת העולם כולו. ולהניח את הלב בתוך השמיים הגדולים הגדולים של ירושלים. בתוך השמיים הגדולים הגדולים של השבת. בתוך השמש, בקרניים, בחום, בכל מה שהיא נותנת לנו. בתוך האור, בירח, בכוכבים. כל מה שהם והבריאה נותנים לנו, ויחולו השמיים והארץ בכל צבעם, שהכל בדיוק כמו שצריך היה להיות, והכל נתון לנו, ואורייתא נמצאת סביבנו, ואנחנו טובלים בה, ועל זה מזמור לאסף, ממזרח שמש עד מבוא. ניקח כמה דקות לטבול באור, לשתות את האור, לנוח באור, ונפגש אחר כך בידיד נפש.
Thank you.
אשר בזכויותיך בחנוני גם ראופעלי. לפני דלקים המשפוט הארץ,
ישפוט אבן וצדק ועמים Thank you.
שבת ושלום ומנוחה ושמחה וקיץ וגלידה. שמש עד מבוא. על המילים הללו שואלים חכמים, על מה אנחנו כל כך מתפעלים, מהללים ואומרים מזמור? ורבי משה אלשיך אמר על השמש, שהשמש עולה, ויחד איתה כוכבים וירח ולבנה ושמיים, ומאירים לנו. כך שלא רק יש לנו אורייתא בעולם, ולא רק יש לנו זה את זה בעולם, אבל יש לנו גם אור מסביב שמקיף אותנו בעולם הזה. ובעל המאור עיניים אומר, לא רק שמש, אלא כל מי שמוכן לשמש בעולם. כל מי שמוכנה להיות רגע שמש, לקחת מהאור של השמש, לקחת מהאור של הנדיבות, לקחת מהאור של העולם, של התורה, של אמונה, של טוב לב, של צדק, של מה שחשוב לכל אחת, ולהעביר אותו הלאה בעולם. והדבר הזה הוא לא מובן מאליו. לא השמש ולא השמשות. זה לא מובן מאליו. כי כל הזמן יש רוח חזקה והיא נושפת כמו שמנסים כל פעם להדליק. וכל פעם יש לפעמים חושך גדול. ובכל זאת יש בעולם שמשים ושמשות. ועל זה נאמר מזמור.
ממזרח שמש עד מבואו, שזה הגודל של העולם, שיש בו את הטוב הזה והוא נשאר בו ועובר מאדם לאדם, מלב ללב, מאור לאור. אז אני רוצה לומר ברוכות הבאות וברוכים הבאים לשמשים שנושאות ונושאים קרני שמש ואור וטוב לב ואמת וצדק ואומץ. וטוב מאוד להיות פה ביחד השבת, במיוחד אחרי שהלכנו אחרי רות המואביה והיא כולה אור, ואחרי התורה והיא כולה אור, ואחרי מצעד הגאווה והוא כולו אור. אז לעמוד פה ביחד באור, בשבת, באורייתא ובשבת, בירושלים עיר הקודש והאור, זה בכלל ברכה מאוד גדולה. ובנוסף לזה באור של הקיץ, אז בכלל אין מה להגיד. שבת שלום. יש מלא אנשים שאני רוצה לומר להם ברוכים הבאים. אז אני אגיד רק לכמה, אבל האמת שאני צריכה ממש לרדת על ברכיי ולבקש סליחה, כי יש כל כך הרבה אנשים, ואני רוצה לומר לכל לב אחת ואחת. אבל אני כן רוצה לומר ממש ברוכים הבאים לאייס היקרה ולארני היקר, שזה נהדר שאתם כאן. בשבת שלום, וזאת שמחה גדולה. ולאן היקרה שנמצאת פה, בשבת שלום, וזאת שמחה גדולה. ואני רוצה לומר גם לרבנית היקרה שנמצאת איתנו משמחת, מבית קהילה שמחת תורה, מריסה, תודה רבה ושבת שלום. ואני גם רוצה לומר לרב ברד מלאס וגאס עם המשפחות שמגיעות, שבת שלום, וזאת שמחה גדולה שכולכם כאן. ואני רוצה לומר שזאת זכות שאנחנו מתפללים ומתפללות ביחד, אז שבת שלום לכל האנשים הטובים שהרגליים והלב נשאו אותם לאותו מקום ונשאו אותם לכאן, שבת שלום. ולומר גם מזל טוב ויום הולדת שמח למי שנולדו בשבוע הזה, לחן גזס ולאלה שאול, אני מקווה שהיא עדיין כאן, ולנעמי ציון מוזס ולזק מילר ולעידו מיכאל אסור ולכל האנשים הכי מקסימים שנולדו בשבוע הזה, ולומר תודה רבה שנולדתם. תודה. זה לא דבר פשוט. ולהיוולד כל פעם מחדש זה דבר עוד יותר גדול. ותודה שאתם מזכירים לנו לא להפסיק להיוולד ולגדול וללמוד. ובעיקר אני מאחלת לכם שתהיה לכם בעזרת השם שנה טובה, בריאה, ברוכה לכם ולכל יקיריכם ולכל האנשים שסביבכם, לכל עם ישראל, לכל החברה ולכל העולם, בעזרת השם. אני גם רוצה לומר מזל טוב גדול לאליזבת ויונתן היקרים לרגל נישואי בנם עקיבא ובחירת ליבו שני. איפה אתם? לומר לכם מזל טוב מאוד מאוד גדול, לא מצאת אתכם. ולומר מזל טוב לאביה המדהימה, המופלאה, ביתם של יהודה וגלית היקרים, שקיבלה השבוע פרס על חדשנות ויוזמות ומעורבות מראש העיר ירושלים וממנחי. על המפעל המדהים שהיא עשתה למען נערות במצוקה. תודה רבה. תמצאו לה בכבודה או יהודה או גלית, יובילו אותם תכף בתפילת ערבית. זה מה שנקרא מצווה גוררת מצווה. ואני גם רוצה לומר מזל טוב מאוד מאוד גדול לדסי ואילנה היקרות והמדהימות שצלחו את הכינרת. ועשו את זה, אתם פשוט מלכות והשראות. ולומר שאתם עשיתם את זה למען הסדנה שעוזרת לאנשים עם מוגבלויות לעבוד ולחיות, ולזכרה של מזל, סליחה לברכה, אמא של דסי, וזאת זכות מאוד גדולה להיות עדים ועדות לדבר הזה. וגם לשלוח תנחומים מכל הלב לנוי וליונה ואלה יקרים. אבא של נוי נפטר, אנחנו ליווינו את נוי ויונה. יונה הוא בעצם פליט שהגיע למדינת ישראל מאריתריאה, וזכינו ללוות אותו, וזכינו ללוות אותו לחופה ולראות אותו נהיה אבא. ועכשיו אבא של נוי נפטר, ואנחנו כולנו מבקשים לשלוח להם הרבה מאוד אהבה. אנחנו המשפחה שלהם, אנחנו מחבקים אותם גם ברגעים האלה יחד עם כל אוהביהם. וגם אני רוצה לומר שהשבת הזאת זה היורצייט של אבא של חני גרין היקרה והאהובה, אריה קסטנבאום. ויהי רצון שזכרו הטוב ילך איתך וילווה אותך תמיד, ייתן לך אהבה ושמחה והשראה גדולה בעזרת השם. וגם לומר תודה מאוד גדולה לכל השמשים, לכל השמשות, לכל מי שבזכותם אנחנו יושבים פה ביחד, על הפתיחה, על הסגירה, על הארת הפנים ומאור הנשמה. וגם לומר תודה על הערב המדהים שהיה לנו השבוע, ערב העשור לקהילת ציון, ולומר שמחכים לנו עוד הרבה דברים בעזרת השם. אנחנו רק בעשור השני. ויש לנו ערב פעילות ופעילים ביום ראשון אם ירצה השם, וכולם מוזמנים ומוזמנות. ויש לנו סדנת גישור ב-14
בימים האלה שאש בוערת במדינת ישראל ובכל העולם, ואנשים לא שומעים אחד את השני, ועסוקים בלסנוע, ועסוקים בלהיטום את האוזניים ואת הלב, אני רוצה להודות מאוד לדסי היקרה, שיחד עם ג'יי רוטמן וג'וני אורבך ביום שלישי, יתחילו סדנה של הקשבה, וסדנה של שיחה, שזה משהו שעם ישראל יודע לעשות הרבה שנים, להתווכח. אז זה חשוב להתווכח, אבל בוא נזכר איך אפשר להתווכח. יש המון דעות, יש המון מחשבות, וזה טוב שזה ככה. אבל צריך ללמוד לעשות את זה בצורה שאנחנו נשמור על היחד שלנו ועל הלכידות שלנו. אז כולם מוזמנים. על המזמור מתהילים נון, מזמור לאסף, אל אלוהים דיבר ויקרא הארץ ממזרח שמש עד מבוא. על המילים האלה אומר רבי מנחם רקנתי במאה ה-13, שהדבר הכי גדול במזמור זה המילה אסף. שלהתאסף זה לא דבר פשוט. יש דברים שאנחנו מסכימים להתאסף בשבילם, ויש דברים שאנחנו לא מסכימים. לפעמים מעדיפים שלא להתאסף בשבילם. ודווקא בפרשה הזאת, פרשת בעלותך, אנחנו לומדים שאפילו האור נאסף. זה נכון שיש שמש גדולה בעולם, זה נכון שהיא מסוגלת להאיר הכל ואפילו לשרוף הכל. אבל בסופו של דבר, בתוך בית המקדש, במרכז ובלב המקדש, מכל הדברים שנמצאים שם, יש מנורה. ובמנורה הזאת אומרים לנו שצריך להעלות את הנרות ברבים. הדבר הזה, הרשב"ם אומר, הוא העבודה הכי חשובה בבית המקדש, להעלות את האור. בית המקדש יכול היה להיות מקום חשוך, אבל לא. להיות באור, לדבר אמת, לראות את הדברים, לעשות חלונות פתוחים שאפשר יהיה לראות את העולם שבו אנחנו חיים ולהאיר בו אור, לתקן את מה שצריך לתקן ולהודות ולהוקיר על מה שצריך להוקיר. אבל זה לא נר אחד, השמש לא מספיקה. למרות שיש שמש גדולה בעולם, בתוך המנורה יש נרות רבים ועליהם צריך לשמור ואותם צריך להדליק שוב ושוב ולשים לב שהנרות כולם מאירים. זה מעניין שהפרשה שלנו כולה עוסקת באיך עושים דברים טובים ואומרת לנו מזמור לאסף. שדברים חשובים, דברים אמיצים עושים ביחד, לא עושים לבד, זה מאוד קשה. אפילו משה רבנו אומר בפרשה, הוא אומר לא אוכל אנוכי לבדי, אני לא מסוגל. ומשה רבנו זה כמו שמש, זה כאילו הדבר הכי גדול, הוא אומר לא, אני בן אדם, אני לא יכול לבדי לעשות את הדבר הזה, אני צריך שנעשה את זה ביחד. ובאמת הקדוש ברוך הוא עוזר לו לאסוף 70 אנשים, לעשות את הדבר הזה ביחד. כי את הטוב שבעולם, את האומץ שבעולם, את האור שבעולם, גם בבית המקדש וגם בחיים, עושים ביחד. נותנים זה לזה רשות, נותנים זה לזה אומץ, ועושים את הדברים ביחד. לכן גם בסוף הפרשה, כמו שהיינו לנו 7 נרות בהתחלה, בסוף הפרשה יש לנו 7 ימים למרים. והעם מחכה עד האסף את מרים, מזמור לאסף. מרים חולה. ועם ישראל יכול היה להגיד, מה היא חולה? היא כזאת מעצבנת. אנחנו רוצים להגיע כבר לארץ ישראל. אבל לא, מרים חולה. וכולנו צריכים להמתין אחד לשני. יש לנו מצעד ארוך לעשות, מצעד גדול לתקן, לראות זה את זה, להאיר זה לזה. והעם כולו מחכה. כאילו כולם מתאספים ומחכים למרים. ומלמדים אותנו שלא רק אור עושים ביחד, ולא רק מנהיגות עושות ביחד, אלא גם רפואה עושים ביחד. השבת הזאת היא שבת מאוד מאוד מיוחדת, שבת מרגשת. במשך הרבה מאוד זמן פה בקהילת ציון, יש נושאים שאנחנו עוסקים בהם ועוסקות בהם שהם חשובים לנו באופן מיוחד. נושאים שלפעמים משאירים אותם מחוץ לבית הכנסת, אבל האמת היא שהם קורים בתוך הבית ובתוך בית הכנסת, ואסור להשאיר אותם בחוץ. אחד הנושאים הללו זה הנושא של מוגנות, של מוגנות רגשית ומוגנות מינית בתוך בתים, בתוך קהילות ובתוך החברה. אנחנו זכינו בקהילת ציון בשנים האחרונות לעסוק בנושא הזה. מי שהובילה את זה זה יושבת הראש שלנו לשעבר חפצי, ולצידה יעל עשור שהיא מובילת התחום בתוך הוועד, ולצידה איציק מנכלנו היקר, ולצידה מריה וחבורה שלמה יחד עם יוסי, ועוד הרבה מאוד אנשים יקרים שמובילים את התחום החשוב מאוד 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 הזה. ועכשיו בהובלת היושבת ראש החדשה שלנו, לאה היקרה. התחום הזה הוא תחום שלא מספיק מדברים עליו. ובתוך הקהילות, קהילות של אמונה, בתי כנסת, יש פגיעות שאסור שיתרחשו, ובוודאי שהן צריכות להיות מטופלות. זאת שבת חשובה, כי השבוע בפעם הראשונה, בעזרת השם, התקיים כנס לאומי ארצי גדול,
ויבואו אליו מנהיגות ומנהיגים, אנשי מקצוע מכל התחומים, לדבר ביחד על איך מונעים, מצמצמים, מעלים מודעות, מזהים ומטפלים. איך מעלים אור במנורה ביחד, איך נאספים להירפא ביחד, איך עושים מנהיגות ביחד. ואני זכיתי ממש לעבוד לצד שני אנשים מאוד מאוד אמיצים, אנשי אור, אנשי רפואה, אנשי אמת ואומץ, הרבנית שרה סגל כץ שנמצאת פה איתנו והרב צביקי פליישמן שנמצא פה איתנו, והזמנתי אותם לקראת הכנס בשבת הזאת לספר לנו מעט על עצמם, על עבודתם, על הכנס החשוב הזה, כדי שנוכל להתפלל עלינו שבעזרת השם בתי כנסת יהיו מקום מוגן, שבעזרת השם בתי מדרש יהיו מקום מוגן, שבעזרת השם כל הקהילות והבתים שאנחנו מכירים, וכשהם לא, שלא יהיו לבד, שאנחנו נהיה ביחד ונביא מנורה עם הרבה נרות, ונביא רפואה עם התאספות גדולה, ונביא סבלנות, ונעשה עולם שיש בו ריפוי בעזרת השם ביחד. שבת שלום. הרבנית שרה והרב צביקה, והרב צביקי, בבקשה. אני אתחיל, שבת שלום לכולם, אני אתחיל עם זה שזה כבוד, כבוד בשביל להיות פה פעם ראשונה, ממש מרגש לראות מה שקורה כאן בנושא הזה, תודה לרבה תמר על ההזמנה. אני צביקי, לידי נמצאת הרבנית שרה סגל כץ, יחד עם הרבה תמר אנחנו עסוקים בחודשים האחרונים בפיתוח של יוזמה, שתכף תוצג בהרחבה על ידי הרבנית. בכל מקרה, אני רוצה לפתוח במשהו קצר, שני דברים שהייתי עסוק בהם השבוע. אז דבר אחד שהייתי עסוק בו השבוע זה הכנס שקורה ביום שני. כמובן שכולכם וכולכן מוזמנים ומוזמנות למכון הרטמן מהבוקר עד הערב בעצם. יהיה נורא מעניין, ואתם ממש מוזמנים ומוזמנות. אז הייתי עסוק בכנס, בארגון, יחד. הצוות שלנו. ועוד דבר שהייתי עסוק בו השבוע, הייתי אחד מימות השבוע בסמינר פסיכואנליטי, אני פסיכולוג במרפאה. היה לנו יום סמינר על פרדות. פרדות בטיפול. ויש כל מיני סוגים של פרדות בין מטפל למטופל. בעיקר המוקד של השיח היה על פרדות טרם זמנן בין מטפל למטופל. בדרך כלל שהמטופל עוזב לפני שהטיפול השיג את מטרתו, לפני שהמטופל השיג את מטרתו המבוקשת. ובסוג של פרידה כזאת גם יש מצב שבו המטופל מרגיש איזשהו מיצוי של הטיפול והוא מחליט לעזור או לעבור למטופל אחר, ויש שלב שהמטופל לא מרגיש מיצוי של הטיפול וגם המטפל לא מרגיש מיצוי של הטיפול, אבל עדיין מתרחשת פרידה. ועלו כל מיני מחשבות וכל מיני דיבורים על הנושא של פרדות. אז גם אחרי הכנס, אחרי הסמינר הזה גם כן הייתי עסוק במחשבות על הנושא הזה. וזה גם התקשר לי לפרשת השבוע. אפרופו מה שהרבה תמר דיברה על שמשות. בערותך את הנרות, אז רשי אומר, בערותך את הנרות שתהיה שלהבת עולה מאליה. זאת אומרת שה... כהן צריך לקחת את הנר, את השמש, להדליק את הנרות של המנורה ופשוט באיזשהו שלב להמשיך לנר הבא כשהוא רואה שהשלהבת עולה מאליה. זה בעצם איזשהו דיאלוג בין שני קצוות, או דיאלק בין שתי קצוות, שהכהן הגדול מניח את השמש שלו כדי להדליק את הנר. הוא רואה מקום לא מואר, הוא רואה איזשהו נר לא מואר והוא בא להעיר אותו. וזה באמת גם מן הסתם הוראה לכולנו, איזשהו משהו שיכולים לייחס בו, שיש, אנחנו צריכים לפנות החוצה איפה שאנחנו רואים שמקום לא מואר להעיר. מצד שני, כשאנחנו שמים לב שהשלהבת כבר עולה מאליה, אנחנו צריכים לעזור ולתת לשלהבת להעיר מאליה, ואולי להמשיך לנר הבא, לנרות הבאים. זה קצת משהו שחיבר לי גם את הנושא של ה...
פרדות, וגם את הנושא של הכנס שאנחנו עסוקים בו. אנחנו בעצם מנסים לאפשר לקהילות, קהילות ישראל, מכל גווני הקשת, לאמץ כלים ולאמץ נורמות של מוגנות, ואנחנו כמובן ננסה לספק להם את הכלים בעבודה משותפת, אבל בסופו של דבר אנחנו מצפים לנקודות של אור, קהילות שהן נקודות של אור, שהאור הזה מתפשט והולך בכל רחבי ישראל ובכל קהילה שהיא. אז תודה רבה לכם, ואני עוד על הרבה נצלח. שבת שלום, תודה רבה. גם אני מאוד מתרגשת וכל כך נעים, תודה רבה. ואני פשוט אוסיף על הדברים של צביקי וגם של הרבה תמר, שכמו שבפרשה אנחנו שואלים את עצמנו, לנו אין ענן שמעיד מתי לעצור, מתי להמשיך. קרבת השם, אין לנו עדות ברורה להתרחשות שלה. ואנחנו הרבה פעמים פשוט, אולי בעיקר במדבר, ומחפשים סימנים בדרך וגם צמאים ומתמודדים עם אתגרים. ויכול להיות שבמצב שבו אנחנו חיים כחברה שבה אין שפה וכלים, ומוגנות זאת אפילו מילה חדשה שלא ננקטה, לא נהגתה לפני כך וכך שנים, נשאלת השאלה, אחד, כמו שגם בפרשה כבר מתחילים ניצנים על שאלת מי זה כאן הסמכות ומה קורה, וגם על התנהלות בתוך העם בזמן ההתנבאות, לא? אז אנחנו רוצים להציע בעצם שבכל מסלול של הכשרה של רבנים, רבניות ורבות, באופן של מחויבות מבתי המדרש השונים בארץ, תהיה מחויבות להעביר קורס הכשרה יחד עם איגוד מרכזי הסיוע. מה שאנחנו בונים עם האיגוד ביחד זה לא הקורס הבסיסי שהם נותנים לקהילות, זה קבור, פלוס עוד כ-20 שעות של הרחבה תיאולוגית, סוציולוגית, כדי להיכנס לכל מיני דקויות. ובמובן הזה, יש לנו רגע ביום עיון שראשי בתי מדרש יגידו את זה, שזה מה שהם הולכים לעשות, וזה מפנה היסטורי בעצם, כי לא עשו את זה. ובתור מי שלמדה הלכה, נבחנה, ויש לי את התעודות שלא מוכרות על ידי המדינה, אבל זה מאבק אחר שלי, אז לא קיבלתי הכשרה בעצם למקום הזה שבו אני משמשת את הציבור. אני מתבקשת להיות שליחה גם בסיטואציות כאלה, ואנחנו מבקשים לתקן את הדבר הזה, ואולי חלק מהבערות בתחום היא מהווה את אותו פתח גם להתרחשויות בתוך הקהילה, כי אם ההובלה לא מכילה, לא, אין לה את הכלים, אז אולי יש איזה עדבוד דרך התרחשויות בקהילה. זה צד אחד. ביום העיון בנוסף, אנחנו בעצם גם נזמין כבר לקורס שיפתח בקיץ, ואנחנו עושים את זה ביחד עם פנים ארגון גג וגם מרשות הרבים, וגם אנחנו באמת מבקשים דבר שאתם ודאי מכירים, אבל בעולם הוא לא מוכר ומדובר עוד. שבכל קהילה מתפללת, לומדת, אולי גם קהילה מתנדבת, אולי גם קהילה של בוגרי מכינה שגרים ביחד ועושים קבלות שבת ביחד ושום דבר לא סודר אף פעם, תהיה דמות שתהיה נאמנת מוגנות. וגם אנחנו בעצם בעזרת השם בונים רשת לנאמני מוגנות בקהילות, בקהילה במובן רחב בביטוי הזה. ולמה אנחנו בונים רשת? כי אנחנו רוצים בעצם ליצור להם איזושהי נקודה, כל מי שיקח ותיקח את זה על עצמה, שתהיה להם גם לא רק הקורס וההכשרה שהם יקבלו, ולא רק ליווי בשגרה ובחירום והתייעצות, אלא באמת מקום שגם יסייע להם, ובעזרת השם הגיוס שלנו גם כדי לשלם להם על מה שהם יעשו, כדי שלא תהיה תלות, שהרבה פעמים כשזה פנים קהילתי במקומות עשויים, זה גם יכול לעבור השתקה ומסמוס נורא נורא מהר כשאתגר מגיע. ובעצם ביום היום שנעשה השבוע, אנחנו באמת אומרים, אנחנו במדבר, אנחנו בדרך אל, וקל מאוד לדבר על קישואים והבטיחים, כי לא ברור אם אנחנו עובדים להגיע אל נחלה מובטחת, וגם יש מי שלא ייכנסו אל הארץ, אנחנו בתוך דור של מעבר, ויכול להיות שיש כאן תהליך שהוא ארוך שנים, ולא, זה לא יום עיון שלאחריו מישהו, מי שיוכלו להגיד, הייתי ביום עיון, עברתי השתלמות, ועכשיו אני מומחית או מומחה תוכן לנושא, נהפוך הוא. יש לנו עניין להניח באופן ראשוני, איזושהי מחויבות לשים את זה על סדר היום, המקום שבו יש הרבה פעמים שתיקה, שהיא אחד מהמחוללים אולי, השערים, כמו שאתם ודאי מכירים את הביטוי הזה, ואנחנו רוצים להתחיל את התהליך, ואנחנו מבקשים את השותפות, אנחנו רק רוצים להיות החלק שמאפשר, אנחנו לא באים ואומרים דווקא, אנחנו יודעים, יודעים הכל, ויכול להיות שכשאנחנו נהיה עם שפה שהיא יותר מודעת, יהיו לנו יותר כלים, תהיה מהירות של הגעה לאנשי מקצוע, יהיו פחות טעויות של הרגע הראשוני שבה יש
כאב, התרחשויות שיש בהם אחר כך כאב שמפרסם לאורך שנים. וזאת התקווה לתיקון, במובן הזה הלוואי ואנחנו נצליח להעלות משהו מאותם להבות אש שיש לה בעצם את אור השמש, אבל לא באופן שצריך לחטא, אלא אולי בעצם אנחנו מנסים לחבר ולבנות את השלבים הבאים ולהאיר את האפשרות החדשה. אז תודה רבה, הערכנו, אבל היה לנו חשוב להתפרץ את זה. תודה רבה. שבת שלום. יום העיון יתקיים ביום שני, אם ירצה השם, במכון הרטמן, וכולם מוזמנות ומוזמנים. אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל עבודכם, בכל נפשכם, ולדיתים אותם
שר אצלכם ביתו יורם הלקוש, ואספת בנך בתירושך מצריך, ונתתי עשת בשמחה לבדך, ואכלת בסבת, וישמרו לכם פן יפתה לבכם, ואספתם ועבדתם אלוהים אחרים, ושתכוויתם להם. שמתם את דבריי אלה על יומכם ועל נפשכם, ושמתם אותם לאות על ידיכם, ויהיו לתתופות בין עיניכם, ולמתתם אותם את עיניכם, לדבר בה בשבתך בביתך ובביתך בדרך, חוב שבבך ובקומך ובצפתם על מזלזות ביתך ובשעריך, למען יוגעים לכם עם אבניכם על אדמה אשר נשבע אדוני לבותיכם, לתת להם כי מהשמיים על הארץ. ויום אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת אליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם ודורותם, ונתנו על הציצית, הכנף תתחלת, והיה לכם לציצית, ובאתם אותו, ושרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטעו אחרינו אתכם ואחריניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. באמת, אמונה, כל זאת הקיים עלינו, הוא אדוני אלוהינו ואל זולתו, ואנחנו ישראל אחורה, עודנו מיד מלכים, הגואלנו מלכנו, מקף כל הריצים, האל נפרע לנו מצרינו, המשלם גמול את כל אויבי נפשנו, שם נפשנו בחיים, לא נתן למות רגלנו, מעביר בניו את גזרי ילכות, ואת עופיהם וצנעיהם בעוד תרומות דיבר, ובנים את גבורתו, שילכו והודו לשמו, ומלכותו מרצון, כי גדלו עליהם, משה ובני ישראל, לזמנו שירה, כמוך נדר בקודש, נורא תהילות, אוסף למלכותך אדוני אלוהינו, ובניך על הים, יחד כולם הותירו והבליחו ואמרו, אדוני טוב לעולם, ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב וגאלו, מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, ועל ישראל. אשיבנו, אבינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים טובים.
כולו השמיים בארץ וכל צירם, על אלוהים ויושבים על מלאכתו אשר עשה, וישבות וימשבים כל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את היום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת כל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, אל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, כל מיני שמיים וארץ. אמן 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 במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, חלקנו בתורתך, סבנו בטובך, שמח נפשנו משועתך, ותהר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו, באהבה וברצון, שבת קודשך, ואינו חובה כל ישראל וקדשי שמך. ברוך אתה אדוני, שמקדש השבת. גדל והתקדש שמי רבה. ועל מה דברה תירותה וימליך מפותה ויצמח ומקנה ויקרב משיכה. חייכון ויום יכון, חיי יד יכון בבית ישראל, בעגלה ובזמן פריף, ולמרו אמן. יש ורבה ומשתה אליו, ומתנתיה, הסברה, והשתבח, והתפאר מתרומם, והתנשא, והתהדר, והתעלה, והתעלה, השמד, הקודשה, בריחו, נעלם את כל מלכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן ועלמה, ואמרו אמן. יתקבל צלוטרון ואותרון בכל בית ישראל, קדם עבורון דמשמיה, ואמרו אמן. יהיה שמה רבה מן השמיה, חיים טובים. עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה, והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. עלינו לשבח לנו הכל. Amen.
ישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה ורפרה ורווח והצלה לנו, כל עמו ישראל ויראו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי כתובל ויראו אמן. יגדל אלוהיך לא מלך